אז מי מאיתנו לא מכירה את המקרה הזה, שאנחנו הולכות לאכול ארוחת בוקר, ואנחנו נאלצות לאכול את האודם ביחד עם הארוחה. אז בדיוק בשביל זה יצאתי עבורכן סרטון שמראה לכן איך ליצור לוק שפתיים שיראה עדיין מעט מאופר, אבל כמעט ללא איפור. אז אם בא לכן לדעת איך עושים את זה נכון ואיך כל אחת יכולה לעשות את זה, פשוט תמשיכו לצפות. אז לסרטון של היום, שני הדברים היחידים שאני צריכה בשביל ליצור את לוק השפתיים הזה זה מגבון ועיפרון שפתיים בגוון של השפתיים שלה. אז דבר ראשון, אני לוקחת את המגבון ומנקה ממש את תוכן השפתיים מבלי להגיע לקווי המתאר. כבר אפשר לראות שהשפתיים שלי בגוון שונה ממה שהיה קודם, זה רק מלנקות אותם. ועכשיו אני תוחמת את השפתיים עם העיפרון של פלורמר בגוון 229. ועם האצבע אני פשוט מטשטשת את המעברים. מי שצריכה היא יכולה גם להשתמש עם מעט קרם לחוד או עם לחוד לשפתיים וזה יעשה ממש את העבודה. אז זה לוק השפתיים שיצא לי, ממש לוק מראה טבעי אבל עדיין מעט מאופר. אנחנו יכולות ללכת לאכול ארוחת בוקר מבלי לדאוג שאנחנו נאלץ לאכול את האודם שלנו. אז זה הכל להיום, ואם אהבתם את הסרטון בנות אל תשכחו לעשות לייק, אם אתם בדף פייסבוק שלי אל תשכחו לעשות לייק גם לדף, אם אתם בערוץ היוטיוב שלי אז אל תשכחו להירשם לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!